הזוהר הקדוש דף היום ישור למתחילים, ולומדים היום בעזרת השם עמודים רשנון ג' רשנון ד'. כאשר אנחנו באים להסתכל על התורה הקדושה, אנחנו מבינים שהתורה הקדושה ניתנה לנו משמיים, יחד עם זאת היא ניתנה לנו פה בארץ. ובא המאמר הזה ומספר לנו כיצד העולם התחתון מתקן מהעולם העליון, ולכן אנחנו רוצים לראות מהו הקשר בין העולם התחתון לעולם העליון, כשהתורה נותנת לנו את הקשר הזה. התורה באה ומתחילה לספר לנו את מעשה הבריאה, והיא מספרת לנו שככה הבריאה נבראה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכו'. ואומרת לנו, בא הזוהר הקדוש ואומר לנו, תדעו לכם, הנפש שלכם בנויה על פי איך שבנוי העולם. ואם כתוב בבראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, צריכים להבין מה החוקים שמסתתרים במילים הללו, כי הרי התורה באה לספר לנו סודות עליונים, ולא באה לספר לנו איזשהו סיפור היסטורי של מה שקרה מבחינה גשמית. כי הרי לפני שנולד אדם הראשון בכלל לא היה זמן ולא הייתה גשמיות, אז איך אפשר לדבר על ציור גשמי של ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? אז הזוהר בא ואומר, בוא ננסה להתחקות ולראות מה קרה שם, ובראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והוא אומר, הרי הבריאה עצמה היא בריאה של חיסרון בעולם. אז דבר ראשון שקרה, זה נברא חיסרון. אבל מה יעזור אם יש חיסרון, שהחיסרון הזה לא יכול להיות קשור לעליון? הרי אם אני בורא חיסרון ומוציא מעצמי איזשהו חיסרון, אבל אני לא נותן לחיסרון הזה אפשרות להיות קשור לשלם, אז מה יעשה החיסרון הזה? הרי מה הועיל הבורא יתברך אם הוא בורא, בורא זה להוציא, בורא חיסרון, בורא את הבריאה, שהיא ודאי חיסרון, כי יצא מהשלם, והיא לא יכולה לחזור לשלם. אז הוא אומר לא כך, הוא ברא בריאה, ונתן בה אפשרות לחזור לשלם, ורוצה להראות לנו את המנגנון, איך זה עובד, איך זה בנוי, כדי שתהיה האפשרות שהתחתון יחזור לשלם. ועכשיו הוא רוצה לספר לנו, וכך זה עובד. אז ראשית, מי שמייצג את השלם, זה השם אלוקים. לפני השם אלוקים, יש עוד שמות. יש עוד שמות. יש למשל שם הוויה, שומע על השם אלוקים. שם אלוקים הוא מדרגת הבינה. לפניו, לפני הבינה, יש חוכמה וכתר, שעליהם לא מדברים בכלל בבראשית. בשלב זה, הם מוסתרים בתוך המציאות של בראשית וכל התורה הקדושה. אבל הם לא מופיעים בחומש. באופן עקרוני הם מופיעים רק בחוכמת הקבלה, שהיא מעבר למקרא, היא באה בתורה שבעל פה. ולכן את הסודות העליונים צריכים להפיק מתוך התורה. והתורה מתחילה לכן משם אלוקים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ומשם מתחילים. מה קרה לפני בינה? לפני אמא? מה, אין אבא? אין קדוש ברוך הוא? מתחילים הכל לדבר מאמא? כן, אומר. אתה לא יכול לתפוס חוץ מזה. אתה יכול לתפוס בתוך המסגרת שלך, אתה יכול לתפוס מקסימום את הבינה, ולהקיש מתוך זה על האבא ועל הקדוש ברוך הוא. אבל לא יותר מזה. כמו שלמדנו בחלק ד' בתלמוד 10 ספירות, שכל מה שמדברים על עולם אק, שהוא כתר, ועולם הצילות, שהוא חוכמה, זה רק כדי משל או דמיון, וכדי לסבר את האוזן. ואין לנו שום תפיסה בזה. אז מה, אנחנו סתם מדברים? לא, לא סתם מדברים. ההקשה הזאת היא חייבת שנראה אותה בצורה הזאת. אז בא עכשיו מספר לנו, ואומר לנו כך, ובואו ננסה להתחקות על איך נפש האדם בנוי, או בנויה, איך שאתם רוצים, נפש זה גם זכר וגם נקבה. אומר כך, עוד שינטט, מימי השמיים, מהמים של השמיים, שמיים זה חיות. ניזון את הארץ. הארץ זה המלכות. אז איראן פי נותן למלכות. מה? אור. מים זה נקרא אור. כי זה נותן, זה החיות. ובמה הם נזרקים בה? מה זה נזרקים? למה לא ניתנים? כי יש הבדל בין אם אני שופך את המים ורק הארץ מושכת את המים, כי אז המים נמשכים רק בכוח הארץ. אבל אם אני לוקח את המים וזורק על הארץ, זאת אומרת שגם הנותן רוצה לתת,
כי הזריקה מראה כמו איש שיורה כחצת זרעו, דהיינו שיש בו כוח של רצון לנתינה, ולא שזה נשפך כמו מים. השפיכה כמו מים אומרת שזה רק בא מכוח הנקבה ולא בא מכוח הזכר. לכן מה אבא רוצה לומר? דע לך, יש כוח בנקבה למשוך, אבל יש כוח גם בזכר לדחוף, לתת חזק, לתת בעוצמה, לרצות לתת. ולכן הכוח הזה הוא כוח חשוב. לכן אומר, ומהם נזרקים בה. כלומר, הן המזונות לקיומה של הארץ שיענו כבר. והם מים זכרים להולדת הנשמות הנזרקים בסוד זרע היורק החץ מוליד. היא מקבלת, עברנו לעמוד רשנון ג', היא מקבלת מהשמיים שהוא זירנטין. אלא המים העליונים שבארץ, המים העליונים שבארץ, דהיינו מה שקיבלה מהשמיים, הם זכרים. דהיינו, בנקבה עכשיו יש שתי בחינות. את מה שקיבלה מהעליון, ומה שיש בה מצד עצמה. הרי גם מה יש חיות? מה החיות שבנקבה? השתוקקות. מה החיות שבזכר? שזה המים העליונים? הכוח של השפעה, כוח של חסד. לכן יש בה חסדים וגבורות. החסדים זה הלובן. הגבורות זה האודם. מהגבורות, מהלובן והאודם, יש את הדבר המשותף שיוצר את הוולד. לכן יש מים תחתונים שניזונים מהמים העליונים, כי הגבורות כשהם עומדים לבדם, הם דין, הם מלחמה, הם מציאות קשה. מתי קורה שהנקבה היא במציאות מאוד קשה כלפי הזכר? כשהזכר לא משפיע על הנקבה, היא לא מרגישה השפעה. משתי צורות היא לא מרגישה השפעה. או כי היא מתנהגת רק בצורה של בליעה ולא מרגישה שום השפעה, או כי הזכר הוא לא משפיע, הוא לא יורק החץ, לא אכפת לו מהנקבה, אכפת לו רק מעצמו. הוא זכר שהוא נקבה, לא גבר. אז לא אכפת לו מהנקבה, אז היא לא מרגישה שהיא נותנת, אז היא תוקפת אותו. לא בגלל שהיא מרגישה, אבל ככה היא עושה, היא תוקפת, היא הופכת להיות נרגנת. אף אחד שלא יצייר לעצמו איך הזוגיות שלו נראית, לא על זה מדובר כרגע. ללמוד קבלה עכשיו. אחר כך אתם רוצים, תעשו השלכות. לא להיכנס לתוך איזה שהם רגישויות של כלבים. ומה עם התחתונים? ומה עם התחתונים שבארץ קוראים למים העליונים שבשמיים? הם מבקשים אותם. רק כשהקליפה יושבת על הביקוש, אז איך מתראה הביקוש? במקום ביקוש של אפשרות, הופך להיות ביקוש של האשמה, של נרגנות, כי הקליפות יושבות על הביקוש. אבל הביקוש מצד האמת, זה ביקוש שמאפשר. זה ביקוש שמראה השתוקקות עצומה בלי דרישה, אלא רק השתוקקות עצומה. השתוקקות מתוך איזשהו כוח של השפעה עצום, שנותנים את מקום ההשתוקקות, לא דורשים אותו. לא דורשים את האור, אלא נותנים את ההשתוקקות. הבדל עצום. צד הנקבה, גם בתפילה. אם אנחנו נדע בתפילה ללמוד לתת את ההשתוקקות, ולא למשוך, לקחת את האור בכוח, באיזושהי גסות, של, גסות זדונית כזאת. תן לי, לא תן לי. הנה אני פה, אני מוכן, אני יכול לקבל. הנה אני נותן את ההשתוקקות שלי ליחד. יש הבדל עצום בצורה של הקשר, כאשר זה בא באופן הזה. הנקבה אין לה מעצמה כלום. כל המזונות שיש לה זה מה שהזכר נותן לה. אבל יש בה כוח שנתן לה הבורא בנקבה, שלזכר אין אותו. והזכר זקוק לנקבה. מה הוא זקוק לה? הכוח, בלעדיה הוא לא יכול להוליד. בלעדיה הוא גם לא יכול לעורר השתוקקות לקחת מהעליון אור חוכמה. הוא לא יכול לראות כחץ את זרו אם לא הנקבה. לכן צריך את הכוח הזה של ההשפעה שלו, חייב להתחבר עם הכוח של ההשתוקקות של הנקבה. ורק אז יכול להיות חיבור אמיתי. איך זה נבחן? לשמיים וארץ. עכשיו, איך קורה התהליך?
התהליך עובד כך. קודם כל, איך נבנתה המציאות של התהליך שצריך להיות כזה. אומר לנו בשיניות, כתוב שאו מרום. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. שאו מרום, תשאו את עיניכם בצורה של יראת הרוממות, שזה מרום. ואז תראו שמי ברא את אלה. אבל אם תשאו את עיניכם למעלה, לא מיראת הרוממות, לא תוכלו לראות איך זה בנוי. זה מלמד אותנו הרבה שנבין שההסתכלות למעלה היא ביראת הרוממות. ההסתכלות למעלה לא יכולה להיות מתוך איזושהי רק סקרנות אישית. יש הרבה אנשים שלומדים תורה מתוך איזושהי סקרנות, אני רוצה לדעת, אני רוצה להיות רוחני. במקום איזושהי הסתכלות קצת יותר עדינה, קצת יותר פחות דרשנית מלמעלה, יותר פתוחה לראות מה הבורא רוצה ממני, איך הוא רוצה שאני אבין. לא, זה כמו שאני מקשיב לחברי ראובן, ואני לא אומר לו, אתה לא יודע להסביר לי, אלא אני צריך להקשיב, לראות איך אני יכול להבין את מה שהוא אומר. אני מנסה לחקור בו, ולא רק להוכיח אותו על למה הוא לא נתן לי. זה דרך אחרת של הסתכלות. שאו מרום עיניכם. אז הוא אומר, הן במעשה העליונה, שהיא בינה, והן במעשה התחתונה, שהיא מלכות. מה מסביר לנו? אומר, הוא שומר את עצמו על מה שכתוב במאמר בזוהר, באותיות במאמר מברא אלי. מה כתוב שם? היותיות הם ככה פתום. כשעלתה המלכות למקום בינה דבינה, שמי זה בינה דבינה? אלוקים. אז היא יצרה מציאות של חלוקה. מי ואלה. מי זה השפעה? אלה זה אותיות הקבלה. הורידה לחוץ ממנה מהבינה את אותיות אלה. וג' ספירות בינה וטום שלה, שנפלו ממנה, הם ג' אותיות אלה דאלוקים. שזה סוד מי ברא אלה. אז מה זה ברא? ברא זה הוציא לחוץ את אותיות אלה. כל ההסבר הזה הוא הסבר צדדי כדי להסביר לנו את המושג ברא. בשביל מה? כי אני רוצה ללמוד מה כתוב בראשית ברא. אז אני לקחתי את המילה ברא, הלכתי למאמר מי ברא אלה, כדי להבין מה זה המילה ברא. המילה ברא, אם כך, היא הוצאה לחוץ של האותיות שצריכות להיחקק כאותיות, כחסרונות בעולם. אז אותיות אלה הם כלים. אחר כך היא מעלה את האותיות אלה למעלה, ועלה את האותיות אלה למעלה, חזרה לבינה, נותנת ומראה את החסרונות למעלה. כל זמן שלא הפרדת את השלם, אז אתה לא יודע אותו. למשל, לקחת פיל, תמונה של פיל, הורדת לו את הרגליים והוצאת אותם. עכשיו אתה רואה את הרגליים לבדם. עכשיו אתה מסתכל על הרגליים של הפיל ואתה אומר, רגע, יש פה רגליים של פיל, חסר לו משהו. מה חסר לו? כל מה שיש בשלם חסר לו, אבל יותר טוב אם ניקח משהו שאנחנו מטביעים אותו כחקיקה. אם התמדתי אותו כחקיקה ואחר כך הרמתי את הבליד, את מה ששמתי את החותמת על השעבה והוצאתי, אז אני פתאום רואה מה חסר שם. ואז אני רואה שיש שם חיסרון גדול. ואת החיסרון הזה אני יכול לראות בשתי מקומות עכשיו. בדבר השלם אני גם יכול לראות את החיסרון, אבל מה בצורה של מה שאני צריך להשפיע? ולמטה אני רואה את החיסרון כפי שהוא נמצא במקום החסר. לכן אבל כשהחזירה הבינה האותיות אלה ונשלם השם אלוקים, אז נתרשמו ונגמרו האותיות שהם הכלים. עברנו לאותיות, לעמוד ראש נון ד'. עכשיו רוצה להסביר, אחרי שהבנו את המילה ברא, ומה זה אלה, בא להסביר לנו את בראשית ברא אלוקים את השמיים. מה רוצה להסביר לנו? את המבנה של הבריאה, שזה מבנה נפש האדם. ואומר כך, בראשית ברא זה בית בית. זה ראשי תיבות בית בית. מי הם בית בית אלה של בראשית ברא? זה ירידת האחב. זאת אומרת, זה חקיקה. זה הבית שמראה את צד החקיקה. איפה? בינתיים בבינה, למעלה. עדיין זה לא קשור לנברא עצמו. זה בראשית בית. אלוקים את, בראשית ברא, אלוקים את זה א' א'. מה זה א' א'? זה כשהחזיר את האחב האלה למדרגה. הוא קודם כל ברא וראה את החיסרון. אחר כך החזיר אותו לשלם, ועכשיו יש גם את ראיית החיסרון וגם את ראיית השלם.
את מי הוא ברא? את השמיים. מי זה השמיים? השמיים זה הזעירנפין. בשביל מה הוא בונה את הזעירנפין? כדי לתת בו את החסרונות, כדי שידע מה לתת לנקבה. אז מה הוא עשה? הוא נתן אותיות לזכר. בעצם הבינה שהיא אלוקים, שהיא המחשבה של האדם, היא צריכה להוליד עכשיו רצונות, לב היא צריכה להוליד. איזה שהן השתוקקויות. איך בונים נקבה נכונה, איך בונים השתוקקות נכונה. אז הוא אומר, קודם כל, במחשבה, אני צריך גם לדעת מה הגוף רוצה. אז המחשבה היא בינה. אבל חלק מהמקומות כתוב שהמחשבה היא חוכמה. הוא אומר, זה משהו אחר. המחשבה שהיא חוכמה, אתה לא מתעסק איתה. זה רק מה שבא מלמעלה, זה רק המציאות שבאה אליך. איך אתה מתייחס למחשבה העליונה, למה שבא אליך, זה נקרא בינה. אנחנו לא מדברים מחוכמה וכתר. כל החומש לא מדבר מכתר וחוכמה, אלא מבינה. וגם הנפש שלך בנויה, מבינה ומטה. אתה לא יכול להשיג יותר. משיגים עד נשמה. מה שיש מעבר לזה, זה כבר לא נוגע אלינו, בשלב זה. לכן, חוץ משחודר לעולמות עליונים, אני מדבר באופן רגיל. לא מדובר על, גם משה רבנו, מה שכתוב, השיג רק נשמה דאצילות. אבל עצם זה שעולים לאצילות, זה כבר עניין אחר. באופן כללי אני מדבר כרגע, שיהיה לנו עוד פרטים, נדבר בגלגול נשמות על עוד פרטים. אז האדם מתחיל מנשמה, מהמחשבה. עכשיו המחשבה הזאת היא צריכה לתת כוח לצד הזכר שבה. התודעה שהיא הבינה חייבת להרגיש את החסרונות של התחתון. אז צריכים לתת בזכר הזה אותיות. והאותיות האלה שיש במחשבה, ההכרה העליונה היא כמו גרדבינה. היא מולידה עכשיו זכר שהוא זעירנפין שנקרא שמיים. ובשמיים האלה יש את המילה את השמיים. אז הוא אומר, את זה החסרונות או הרצונות שיש בתודעה שצריכים להינתן ללב. אז זה נקרא את השמיים. בהי הוא אומר, יש הי, כמו שאנחנו יכולים לראות פה בציור, יש את ההי ואת הוו בתוך ההי. הוו שבתוך ההי זה השמיים. והשמיים הם הזעירנפין. שהבינה מולידה שמיים, מולידה את צד הזכר, שזה מה שצריך לתת לצד הנקבה. והשמיים זה כמו מחשבה של השפעה. היא מולידה קודם כל מחשבה של השפעה. אחר כך היא תוליד מחשבה של קבלה. אז צריך להוליד גם מחשבה של השפעה, וגם מחשבה של קבלה, ואז הם צריכים להתחבר. איך הם מתחברים? זה נראה, בעזרת השם, בשיעור מחר, מה זה ואת הארץ. השמיים אם כך, הבינה, המחשבה העליונה צריכה להוליד בן, מחשבה של השפעה, וצריכה להוליד בת, מחשבה של קבלה. הקבלה הזאת וההשפעה הזאת, שניהם צריכים להיות חזקים. שניהם צריכים להיות גם זה שמשפיע בתוכי. צריך להיות אחד שמשפיע בכוח, שרוצה להשפיע, שנלחם כדי להשפיע. וזה שמקבל צריך להיות מאפשר, מקבל ולא בא ודורש בכוח, ולא מאשים ולא נוגס, אלא יודע איך לתת את לתת את ההשתוקקות שלו לקבלה. לתת את ההשתוקקות שלו, זה אומר להיות רפוי כדי לקבל. להיות רפוי ומאפשר. ואם אדם לא יודע להיות רפוי ומאפשר, וגם להיות חזק בנתינה שלו, בכוח של יורק כחץ, גיבור, אז הוא לא נהיה גבר. אם אדם הוא נמושה, אז הוא לא יכול באמת להשפיע. אז הוא אומר, אני לא מקבל כלום מזה, מה אני... אז אין לו, זה אדם. לכן כל אחד צריך לראות באמת, שהוא לומד מהזוהר הזה, שהוא צריך להפעים בנפשו, מתוך המחשבה, בית בחינות. בחינת זכר ובחינת נקבה. זכר קצת דיברנו, אחר נדבר בעזרת השם גם על הנקבה, ואז נראה איך קושרים אותם יחד. עד כאן היום, תודה רבה.